נתתי ביס בתפוח יצא לי, אפשר להדביק לי את זה בחזרה. אחת התופעות שסובלים ממנה 80% מאוכלוסיית ישראל. גם את, גם אתה, גם אתן. שיניים עם המון אבנית, עם המון פלק, עם המון זיהום. לא ביקרו אצל שיננית לפחות. מה שקורה, האבנית שמצטברת על השיניים, עם הזמן מתחילה לגלוש למתחת לגובה החניכיים, כמו שאנחנו רואים פה בסרטון, והזיהום הזה מרחיק את החניכיים, מה שגורם לזה שהעצם שבעצם מחזיקה את השן, מוכיח את אחורה, ויחד איתם יורד החניכיים. זה השלב שמתחילים להרגיש רגישות לחם וקר, רגישות למתוק. מכירים שאתם עושים, אז יש לכם צריבה לא נעימה כזאת, זה בדיוק השלב הזה. והשלב הבא אחרי זה, השיניים מתחילות לעשות ככה, והשלב שאחרי זה, זה אותו מטופל שהיה לי פה לפני חצי שנה, שנכנס עם תפוח ושן בפנים. נתתי ביס בתפוח יצא לי, אפשר להדביק לי את זה בחזרה, אל תהיו שם. 3 פעמים בשנה תגיעו ל10 תבנית שעולה 1.50 גרוש, אתם תחסכו עשרות אלפי שקלים בהבטחה.